מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מבוא לתורת החשמל. שאלה מספר 15. צרכן התנגדותי מחובר למקור מתח ישר של 48 וולט, והתנגדות פנימית של 1 אום דרך זוג מוליכים מנחושת כמתואר באיור. כל המערכת כולל הצרכן נמצאים בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס, ונתון שטח התח של המוליכים הוא 0.5 מילימטר מרובע, והתנגדות סגולית ב-20 מעלות צלזיוס 0.018 או מילימטר בריבוע כמטר. נתון גם מקדם שינוי התנגדות של הצרכן, אלפא שווה ל-0.0041 חלקי מעלת צלזיוס, וידוע שההתנגדות הצרכן בטמפרטורה של 50 מעלות היא 7.84 אום. מבקשים לחשב את המרחק של הצרכן ממקור המתח, כאשר ידוע שעל הצרכן מתפתח הספק מרבי כאשר הוא נמצא ב-20 מעלות צלזיוס. נפתור את התרגיל. ראשית נחשב את ההתנגדות של המוליך בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס. נתון לנו שההתנגדות של הצרכן ב-50 מעלות צלזיוס 7.84 אום. אלפא נתונה לנו 0.0041 חלקי מעלת צלזיוס, ונמצא את ההתנגדות של הצרכן ב-20 מעלות צלזיוס. דלטה T יהיה שווה ל-T פחות 20, כלומר 50 פחות 20 יהיה לנו דלטה T שווה ל-30 מעלות צלזיוס. נשתמש בנוסחה לחישוב התנגדות בטמפרטורה. R50 מעלות שווה ל-R20 מעלות כפול 1 ועוד אלפא דלטה T. נעשה שינוי נושא נוסחה, וההתנגדות של הצרכן ב-20 מעלות תהיה שווה להתנגדות ב-50 מעלות חלקי 1 ועוד אלפא דלטה T. נציב את המספרים. ההתנגדות 7.84 אום, 1 ועוד אלפא 0.004 כפול הפרש טמפרטורה 30 מעלות. נעשה את החישוב ונמצא שהתנגדות הצרכן ב-20 מעלות צלזיוס 7 אום. עכשיו נעשה חישוב של אורך המוליך. נתון לנו ששטח התח של המוליך 0.5 מילימטר מרובע, התנגדות סגולית 0.018 אום מילימטר בריבוע כמטר, ובמערכת מתקיים תנאי של הספק מקסימלי. תנאי שהספק מקסימלי אומר שהצרכן צריך להיות שווה לסך כל התנגדות של המקור ושל המוליכים. מכיוון שהם מחוברים בטור, נוכל לכתוב שהתנגדות של המקור ועוד התנגדות של המוליכים צריך להיות שווה להתנגדות הצרכן ששווה ל-7 אום. מכאן התנגדות של המוליכים 7 פחות התנגדות פנימית של המקור, לכן זה יהיה 7 פחות 1, יהיה שווה ל-6 אום. מתוך הנוסחה שהתנגדות שווה ל-Rho L חלקי A, נחלץ את L, L שווה ל-R כפול A חלקי Rho. נציב את המספרים, ההתנגדות R 6 אום, כפול A 0.5 מילימטר מרובע, לחלק ל-Rho 0.018 אום מילימטר בריבוע כמטר. נעשה את החישוב ונקבל שאורך המוליכים הוא 166.67 מטר. מרחק הצרכן ממקור המתח יהיה מחצית מאורך המוליך, מכיוון שהצרכן מחובר בשני מוליכים למקור המתח, ולכן מרחק של הצרכן מהמקור מתח יהיה L חלקי 2, כלומר 166.67 מטר לחלק ל-2, וזה ייתן לנו 83.33 מטר.